חבר'ה, שידור חי החל, 6:00 בדיוק. תכף נצטרף ליובל. היה שבוע מאוד מעניין. קודם כל, מגניב לגמרי שכולכם. שלום חבר'ה, מה קורה? אתם זוכרים את הלהקה הזאת? מאוד כיף להם שבאים לגמר להם שלום. יובלי, מה העניינים? מה שלומך? שבת שלום, מה נשמע? עוד שישי לייב יובלי. לאט לאט מחכה שיתווספו אנשים. כן, מצטרפים. בינתיים חבר'ה, תשתפו. אפשר להראות להם קצת הכלבים, וגם לצלם את אדיר מאכיל. איך היה לנו השבוע הזה? השבוע היה לנו מהמם, איך היה לך? לא, מה היה השבוע הזה שונה? כאילו, מה עשינו השבוע הזה? כאילו איזה... ריתחנו עוד, בנינו עוד, יצלנו עוד כלבים. קיימנו את הפרויקט של החשמל שאנשים תרמו מליבם. אה... יש חשמל פה לחבר'ה. כן. חיבינו את... חיבית את הגנרטור כרגע שלי, לא ישמעו אותו ברקע, כי זה מופיע בלייבים אמרו לנו. נכון. זה מורי גטי, זה בסדר. הוא ישמין וכבר אי אפשר להחזיק אותו. אז יופי. סלם קצת הנוף. נראה להם את הנוף. בוא נראה להם את הנוף. מאמן. אם הם יכולים להיות פה בשעה הזאת, נשום את האוויר. טוב, בוא נתחיל עם השאלות שלכם. לפני ש... כי לפעמים זה ככה... כולם פה מוסרים לך שבת שלום, יובל, אז כול נתי, עוזי, כולכם, שבת שלום. שבת שלום לכולם, אני מחכה שיתווספו אנשים. אני לא ממהר כל כך, אז אנחנו נחכה טיפה. היום אנחנו נדבר על אייל, ראש הלהקה. אני שמעתי תלונות על זה שאני לא מדבר עליו ולא מציג אותו, ולא מציג את התפקיד שלו. אז אני כן אעשה את זה היום. יש פה שאלה של מלי. שאלתי בשידור החי הקודם, בואי נראה. שאלתי בשידור החי הקודם, שומע? מה תפקידה של הלהקה המשקמת בקליטת כלבים חדשים, אך השידור הוא נקטע. באמת? כן, זה נקטע. אז כשאני אשב עם אייל, אני כן אדבר על זה, כי זה קשור לשם גם. אז אני אקח את זה בחשבון, ובאמת מצטער על השידור הקודם, מה לעשות? אהר לא רוצה שנצלם באותו יח. שיילי רשמה שהתמונה תקועה, אם זה ישתחרר, תעדכנו אותנו. עוד פעם אהר לא רוצה אותנו. לא, הוא רוצה אותנו. כולם רוצים אותך, יובל. אפילו השבוע הזה, אני יודע שהיו הרבה שאלות לגבי איך הייתה העבודה עם הקטועים. אתה מציל גם ילדים ואתה מציל גם ילדים אחרים, אתה מציל את כל העולם, יובל, נראה ככה. איך הייתה העבודה עם הקטועים? בוא תגיד לנו מה הרגשת. מה, בגלל רונן עכשיו אתה קראת לזה ככה? מה? זה עמותה צעד קדימה. כן, אבל איך היה? איך היה איתם? מהמם. כן? חבר'ה. איך הם עבדו? רגישים מאוד. ברצינות, כן. חבר'ה רגישים, לא פחדו מהכלבים, נכנסו, העבירו לי גם מידע שלא ידעתי, השתלבו עם הכלבים, אחי, וואלה, אש. אני חושב שהיחיד שהיה שם קצת... טובוב זה אהרונן, שלנו. באמת, אקי, ניקו שנייה. הנוף יפה, אומרים פה. הנוף מהמם פה, הנוף זה... אפשר להגיע אליכם, מתי אפשר להגיע לתרום ולבקר, שואלים פה? התרום הזה המבורך, המבורך מהבורא. מתי הם יכולים לבוא? אדיר. הם צריכים לקבוע בפייסבוק, עם מי שנמצא שם ועונה על ההודעות, ולבוא מסודר, בגלל שסך הכל אני בן אדם אחד, ועוד אדיר פה קצת עוזר לי, ו... זה עוד מסודר, אז כל מי שרוצה לבוא יכול לבוא באהבה גדולה, רק לקבוע כמו שצריך. לקבוע ממנה, אבל זה מי שרוצה להגיע, תעלו ככה... טוב, שומעים טוב, כי פה זה... דווקא אומרים שבסדר גמור, רק אומרים שהכל בסדר. זה חשוב מאוד. תקבעו... כל מי שמצטרף, תודה רבה, אנחנו מודים לכם, באמת, אני מודה לכם, אני מחכה לכם, אני מחכה לשישי הזה, זה כיף לי, שאתם רואים כל שבוע את ההתפתחות של החווה שלנו, אני אומר שלנו לא סתם, לא רק שלי, נכון? גם שלך, גם שלהם, גם של כולם. יפה. הנה אדיר מאכיל. רושמים פה מפורסמים מספרי טלפון שונים לתרומות בביט, איך יודעים מה המספר הנכון? תרומות כאן האחרון, לפי הפוסט האחרון. אוקיי. נכון? כן. נכון. זה מה שנראה לי זה. לפי הפוסט האחרון, זה הביט הנכון פה, אומרים. נכון. אוקיי, שומעים מצוין. יופי, היום יש לנו את הכל כמו שצריך. כן. טוב, מה אנחנו... שאלות בינתיים. מה אדון פה עושה? אדיר, מה עושה?
הנה אדיר. שבת שלום. אנחנו מחכים שאדיר יסיים לאכול. להאכיל. בינתיים גם מחכים שיתווספו אנשים. כל מי שיש לו שאלות יכול לשאול. לשתף חברים. אתה רוצה שישתפו בינתיים? בטח שישתפו, אמן. כל מי שיכול לשתף יותר ויותר, זה עוזר לי, זה עוזר לנו להציל את כלבים. ועוזר לנו עם התרומות ועוזר לנו עם הכל. את מי מאכילים עכשיו? לא בשביל להראות את הקעקועים של יובל, ככה טוב. את מי מאכילים עכשיו, יובל? טוב, מאכילים את שייקה. שייקה, אנחנו הצלנו אותו אחרי שהוא היה עזוב, קשור לקרוון, היה נראה כמו גל עצמות, ושם נשאו אותו. שושי! הנה, יובל יעזור. יובל, למה לא פשוט... אופה אירופה! אוהב אותו. אופה אירופה! רופאים עליו. אבל למה צריך להיכנס? למה לא נותנים את האוכל מבחוץ? מה פתאום? אני אמרתי לך, כבר הסברתי לך. לי לא הסברת את זה אף פעם. לא, אתה לא תעשה פה מגירה. נו. אתה לא תעשה פה עכשיו, איך קוראים לזה, שוקת? אתה לא תעשה פה שוקת, אתה מבין? ואתה לא תעשה פה איזה תעלה ותעיף הכל ולתרות, לא, אתה תיכנס פעם אחת להכיל אותו. אז כל פעם לפתוח? כן, אתה תיכנס פעם אחת להכיל אותו, פעם אחת לנקות לו, ופעם אחת זה, לתת לו החוץ לו מים. למה? שלוש ביקורים. אוקיי. הוא נותן שלוש פעמים ביום שאתה עובר או ליד הילד שלך או ליד הכלב שלך, ואומר לו שלום ונותן לו נשיקה. עזוב אותך עכשיו, עשית שיעורי בית או אל תיגע בצעצוע. הבנתי. שלוש פעמים. כל ביקום הוא פי שלוש. לא הצלחתי להבין למה כל כך הרבה זמן, פשוט אפשר היה לזרוק את זה, אבל... לא, מה פתאום, הוא צריך ביקורים, הוא צריך זה, למרות שאני פה, אתה יודע, כולנו פה כל הזמן, והמוזיקה ו... ומה לא, הם מרגישים, אין פה נבחות אף פעם, כמעט. הם מרגישים בית, הם מרגישים קבוצה אחת, גם אלה שבכלובים. פופו למשל נובח, לא בגלל... אלינו, פופו נובח בגלל אדיר. יש לו פטי של אדיר. כן, הוא אוהב את אדיר? יש לו בעיה קשה, עם אדיר. זאת אומרת שהכלבים יכולים להסתדר עם כולם חוץ ממסוימים שרק אתה יכול, או שאם נותנים להם את תשומת לב הנכונה הם יהיו כלבים טובים. כן, בגישה נכונה אפשר להסתדר עם כל כלב בקצב הנכון. אני חוזר, בקצב הנכון. זה אומר שיש לי איזה זמן. זה יכול להסתדר, אבל יש לי איזה זמן. וגם לפי התנאים לפעמים של הכלב. לא תמיד לפי התנאים שלנו, טוב, זה לא נכון. לפי בגלל דברים שהם עברו, טראומות, טרגדיות, דפוסי חיים מאוד קשים שנעולים להם, לפעמים אנחנו צריכים לשלב את עצמנו אליהם פה במקום כדי להתנהל איתם. ומי מבין אלה שראינו שהכיל כרגע אדיר, היו ממש בעייתיים, יש אחד כזה מביניהם? שכאילו היה ממש בעייתי ופתאום עכשיו הוא מהאחרונים שאדיר הכיל, שהוא כבר נכנס אליהם אדיר ולא אתה. אלה פה? כן. מה הייתה שאלה? אלה פה לא מסתדרים עם כלבים. אלה פה לא מסתדרים רק עם כלבים, לא עם בני אדם. אבל ליבי שם, הוא מדבר על אלה. אבל את ליבי הוא יחיד כרגע. מה, ליבי הייתה בעייתית עם בני אדם? בוא נראה אותה. ליבי הייתה מאוד בעייתית עם בני אדם. מי זו ליבי? יש קליטה כי אני אומר. זו ליבי, כולם. מי שצפה, עשינו שידוך ביניהם בלייב, גם באמצע השבוע היה ביניהם עוד שידוך, שלא יצא לנו לצלם. היא כלבה שהייתה תולשת ידיים לאנשים. כלבה מהממת. זו? כן, לבנת. לבנתית. לבנתית קטנטונית. יפיופיונית. כן. גם לאט לאט לא מעניין אותה כלבים. אתה מבין? אז זה לאט לאט. זה תהליך. בהתחלה הם לא יכלו להיכנס אליה. וגם הבזוק של אדיר עוזרת לו פה להכין. את הדרך שלי חזרתי על העגלה, על הריתוך הזה? מדהים. חנון! שואלים הכלבים החדשים שהגיעו, שהיו רזים וחלשים. חברים, אני מחכה שאדיר יסיים את ההכלה שלו. ואני אשתף אתכם בכל החדשים שהגיעו, במצב שלהם. אנחנו נשב לאדם, נדבר עליהם. עוד פעם, נראה אותם, הכל בסדר, עוד לא התחלנו אפילו. אנחנו מחכים שאנשים יתווספו, אני מחכה, ואני מחכה לאדיר. אני מקווה שאנשים לא ממהרים. אם ממהרים, אני אזדרז, אין בעיה. תגידו חברים, אנחנו קצת מחכים שאדיר יסיים להכין את הכלבים, ואז אנחנו ניכנס לחווה, נעביר לאדיר את הטלפון שייכנס בפנים,
אז כרגע אנחנו עושים ככה שיחת חולין איתכם, שתראו את המהלך. מה הפינה החדשה? פינת נבחר השבוע. מי זה נבחר השבוע? נבחר השבוע זה כלב שאני בוחר, כן? אני מציג אותו, ואנחנו עושים עליו יומיים פרויקט אימוץ. ובמוצאי שבת אני אומר הוא יאומץ. וואו. מגניב, לא? מגניב לגמרי. אני אתן עליו את כל הנתונים, אני אתן עליו את כל המידע. מה זה? זה רייזר. מטיילים. אנשים מטיילים פה, אנשים נהנים פה, זה מקום מהמם. הכלבים, תראה, תראה. תשמע, ממש שקט פה, נראה כאילו הכלבים רגועים. הנה, אנחנו נדבר על אייל. אייל זה שם, נכון? נכון, זה ראש הלהקה. זה אייל. עליו אנחנו הולכים לדבר היום, תהיו מוכנים. בוא, בוא תרגע, בוא. אייאלי. אייאלי. איפה אייל? הנה סימונה. הנה סימונה, היא שמינה קצת. חבר'ה, שאלתם מה קורה איתה? טוב, היא הרבה יותר טוב, תראה, היא כבר קופצת, תראה, כבר הם שמינו טיפה. סימונה? קלמן לידה. קלמן לידה, גם עליו אנחנו נדבר. תראה את אייל מהצד, משקיף על כולם, דואג שהכל תקין. אייל יודע שהיום הוא... הנה, בבקשה, תראה מי בא. תגיד, יש לי שאלה. איך הם... מנשנש! הנה גרגמל הקטן. זה גרגמל הקטן. מנשנש? בוא תגיד שלום למצלמה. מנשנש? נשנש? איזה חמוד. מנשנש, כולם פה התגעגעו לך, בוא תגיד שלום. מנשנש? בוא. בוא מנשנש. מנשנש? איזה חמוד. טוב, תכף אנחנו עוברים לשלב הבא. הסבר של יובל ואדיר, הצלם המהולל. אני תכף מעביר לו את הטלפון, זה כל הזמן זוזה פה, אתם שם לי דיובה לי מקום למקום, אומר שקט לזה, מזיז את זה, דואג שזה לא יקרה. כן, עכשיו אנחנו נעביר את הטלפון ליובל. אני לא יודע. בוא, הוא הולך להיות הצלם שלכם, שיהיה שבת לכולם, ועכשיו אתה מסתכל מפה, ומה שאתה רוצה לראות אתה מעביר. וזהו, אתה עכשיו יכול, כן, תפוס ככה, אנחנו מעבירים את זה ליובל. חבר'ה, הטלפון עובר ליובל, אם אהבתם, תמחאו כפיים, ולשתף, ושיהיה שבת שלום. שבת שלום, איש יקר שלי. שבת שלום. שבת שלום, כפר עליך. טוב, ואיך אני רואה עם השידור? נקטע. שידור חי למעלה, מצד שמאל, אתה רואה? זה פה. נחשים בשטח? זה מספר הצופים, זה השידור חי. דיברתי על זה פעם שעברה, תודה. דיברתי על זה פעם שעברה. מה? תעשי מים. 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 אנחנו עם זה. דיברתי על זה פעם שעברה על נחשים. דבר ראשון שעשיתי בשטח זה קודם כל ניקיתי מטר מסביב, בשביל ליצור שטח סטרילי. ואז אני יצרתי מצב שהנחשים אין להם גירוי. מעבר לזה, זה אדמה שלא נגעו בה ולא היה בחיים. כל מה שחצבנו פה וכל מה שהפכנו פה, הבולדרים, לא מצאנו שום נחש. הייתי חוץ מהנחש שחנה נרג, אבל הוא קרע את הרשת ולקח אותו בעצמו. אני מקווה ששלומכם טוב. איך יהודה? יהודה מהמם, יהודה חזר כי הם נתנו לו עצם והוא עשה קול. אנשים לא מבינים שרוטוולר מדברים גם. כל הזמן צוחקים עליי, אומרים ש... מה אתה מדבר? מה זה רוטוולר מדבר? כן, הם לא כל הזמן מגרגרים מעצבים או משהו, הם מדברים גם. אז הנה, איך יהודה? שתדעו לכם שלפני שאני מתחיל את ה... את ה... הצד היותר מהמקצועי של הלייב הזה, אז אני מברך אתכם בשבת קודש ואת התרומות שלכם ואת העזרה שלכם. את העזרה הפיזית, את הדברים שאתם שולחים אליי, זה לא מובן מאליו בכלל, וזה כיף לי שבשידור חי אני יכול לדבר איתכם על זה. זה מהמם. נקרא גידי והאימו לאימוץ. כן, גידי לאימוץ. למה לא? הוא סך הכל בן איזה כבר 3. הוא חמודי מודי, נכון? אחלה כלב, כן. אתה יכול לספר על רן ודן למה הם יחד ולא בלהקה. כי אם הם יהיו בלהקה זה יהיה קטסטרופה. בוא נגיד קצת למסוכנים, שלום. הנה חנוך. שלום חנוך, חנוך זה ראש הלהקה פה, אני כבר דיברתי עליו מספר פעמים, זו להקה שעשתה הרבה נזקים, ורק אני מטפל בהם, רק אני נכנס אליהם. במיוחד שהם עכשיו הפילו את הציליות, ועשו פה בלגן, עשיתם פה בלגן, נכון? עשיתם בלגן חנוכי? כן. שקט לנו ונעים לנו, אפשר יותר לדבר, ואנחנו קודם כל נתחיל במה שלום הכלבים שהגיעו השבוע. אז כידוע לכולם, לא כידוע לכולם, צביה דוברמנית,
נכון. שהגיע מקלנסווה, מסתבר שכל הרגל שלה מלאה מברזלים וניתוחים. ברגים, ברזלים, לא יודעים איך ולא יודעים למה. כרגע היא בבית אומנה במרכז, תעבור ליובל סמואל לצילומים, וכנראה לא עוד כמה ניתוחים. ומה הפלא שהרגל שלה הייתה חמה ורותחת, ומה הפלא שהיא צלעה. רגע, אתה. מה הפלא שהיא צלעה. וזהו. לא יודע מה, לא הבא, אף אחד לא מבין מאיפה הברזלים הגיעו, אבל בסדר. איך תדע מה היה שם. ומעבר לזה, יש לנו את סימונה. יש לנו את קלמן הקטן. קלמן זה חשוב. קלמן הקטן. אחלה קלמן. ומעבר לזה, אוכלים לשבת עליה. נכון. שלום חמודים. הנה קלמן הקטן. אומרים הכלב הקטן נראה הכי מסוכן, על מורדי. אבל כולם איתך. תבואו אליי חברים. טוב חברים, הוא שנייה אחת הלך לשים את מורדי בצד, כי מורדי לא הכי טוב עם קלמן, קלמן זה הכלב החדש. בינתיים, אם אתם רוצים לראות איזשהו כלב מסוים, תגידו לי, מתוך הלהקה הזו כמובן. באתי סימונה עוד רגע אחד יובה לדבר אליה, סימונה מצוין. זה בבא, כנעני. באתי אלמה, אלמה היא קפקזית. פופו! יאללה, זהו, די! בבא, יש בבא, יש בבא. יעלה קטנטנה. לא, סליחה, אני מצטער, מרדכי. שגיע את כולם. שגיעו אותה מפה, עכשיו הנובח עברות, ראית את סימונה בטח, אני מאמין שאנשים יראו, אל תזוז, אל תראה אותה. אני רוצה לדבר עליה קצת. וואי, כמה סריטות בבא עשה לך, תרקו לך סריטות. איזה קטעים. בואי, סימונה פעמונה. סימונה. אוי ממה, אוי יפה שילה בא. את סימונה? שלום, שלום. שלום. אז תראו, סימונה, סימונה מתוקה מתוקה, היא צעירה, היא שמחה. היא אוהבת כלבים, ואני חושב שאפשר, מי שרוצה אפשר לאמץ אותה, היא קצת מושחת, לא נורא, היא יכולה להפסיק עם זה, זוזי את, היא יכולה להפסיק עם זה, תרגי, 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 אם אומרים לה תרגי, תתכופף אליי קצת, זוזו. ליף, רון, מספיק, זהו. בבא! היא מתלהבת. שמחה, היא מאוד חביבה, יש לה מלא אנרגיה. היא תשמין לאט לאט. היא אוהבת מאוד אנשים. היא נותנת פליקים. היא נושכת אבל לא כואב. ואני חושב שכבר מי שמצא חן בעיניו הדבר החמוד הזה, היא תשמח מאוד שמישהו יציל אותה וייתן לה בית חם. יעלה קטנה, מה? קטנה. חמודה, אז באמת, מי שמסתכל עליה ורואה אותה וקצת לא בא, אני אשמח מאוד שאני אמצא. מה זה מתוקה? היא צאה, עזוב שהיא, עזבו שהיא רבע עוף עכשיו. סך הכל מסכנה, והיא תשמין, והיא תראה איזה דבר מתוק. חבל על הזמן, מדהימה. אנשים רואים? כן, כן, אנשים אוהבים. כן, היא קטנה קטנה, ושוב רבה. נעבור לאדון, איפה קלמן? איפה החמוד הזה? איפה קלמן? קלמן! היי, בבא! בוא לפה, בוא. קלמן, קלמן יד הבריכה. זה כנעני, חבר'ה. לטס גו. נפארי.
זאת אחות שלי. זאת אחותך, יובל? כן. מה, היא באה לבקר? כן. יאה, יפה. פתאום. איפה קלמן? בוא, בוא, תביא אותו. קלמן. קלמן, בוא. בוא קלמן, בוא ממה, בוא. בוא קלמן, בוא ממה, בוא. בוא אלתו, בוא, רוצים לדבר עליך, בוא. בוא לאבא, בוא כפרה אבא, בוא. היא קלמניון. קלמניון, בוא. בוא קלמניוני, בוא מומי, בוא. בוא, מה אתה קלמן אתה, תזוז. בוא, היא שלום. בוא. קלמן יקירנו. הגיע מכאן סוגם, הוא עובר לתל אביב כרגע לאומנה, מי שיכול לעזור לנו באומנה, אנחנו מאוד נודים. יאללה היום חזקה על הלייב, אה? בוא, אבל אנחנו מאוד נודה לו. כלב מאוד חמוד, כלב רזה מאוד, כלב מסכן שחטף מכות בגב מאוד מאוד חזקות, בגלל זה יש חטף. טוב, תזיז את הקיר הלבן הזה. יאללה קטנה, מה? מי שבאמת יכול לעשות לו אומנה, או בכלל ירצה לאמץ את האזור המתוק הזה שמאוד אדיש לכלבים, מאוד אדיש לסביבה שלו. הוא כרגע על דוקסילין גם, בסך הכל שתי כדורים ביום, שזה מחדש לו את מחזור הדם, כי הוא מלא קרציות, כלב מאוד נחמד. צריך לאכול טוב, הוא אוכל פה. כלב מאוד טוב, מי שיכול באמת לעזור לו באומנה או... על האופי שלו, מה בינתיים הבנת כבר? על האופי, איך הוא, מה יותר טוב איתו, מה פחות טוב, איך הוא מגיב, איך הוא עם אנשים, איך הוא עם כלבים. כלב טוב, טוב, זהו, זהו. כלב טוב, כלב מסכן, כלב רך. תהיה חייל בצלם עם חגית. מכות רצח, מה אתה רוצה, שתראה אותו רבע עוד פעם. שתהיה לו מבואס כל היום. תכלס, לא? באמת. לא משחק פה כמו איזה מטורף. מסתובב, הנה, הזנב למעלה, אתה רואה אותו, אין בעיה, זנב, אוכל, זה, מסתובב, סבבה. אבל הכלב עצוב, הכלב צריך הרבה אהבה. מה אני ואתה מצליחים, תגיד לי ביום, כמה כלבים יוצא לך לנשק כולל לטף פה ביום? קשה, שיש הרבה, קשה. לא, זה צריך מישהו שיחבק אותו ואוהב אותו יותר, אנחנו סבבה, בסדר. אנחנו לא רואים מה שבן אדם וזוג ייתן בבית. נכון, חד משמעי. מה שאתה ואנדריה נותנים. למתן? באמת? יש לי זמן למתן? מה שאתה נותנת ללאבי? זוזי את עוד פעם. היום היה לנו הרבה פניות לגבי אייל, לגבי ראש הלהקה בכלל, לגבי מה התפקיד שלו, לגבי מה התפקיד של הלהקה הזאת, לגבי מה... מה הייתה השאלה היום של מלי? זה מלי הייתה, נכון? אני זוכר גם שם מלי. בהתחלה, נו, מה יש לך? אני לא הייתי בהתחלה. מה היא שאלה? היא גם שאלה משהו בסגנון הזה, אם מלי מצופה, אז אני אשמח שהיא תשאל עוד פעם את השאלה, שאני אהיה יותר מדויק בתשובה שלי. בלי קשר, אייל, ראש הלהקה. מעבר לזה שהוא נבחר על ידי, ואיתו אני בונה את הלהקה, הוא מכניס אותו ללהקה הנוכחת שכרגע הוא צריך לתפקד בה. יש לו נתונים מסוימים שהוא צריך... יש קריטריונים שמבחינתי... ומבחינת הטבע? הוא צריך לעמוד בהם. אחד, זה ניסיון חיים מאוד גדול, כן? זה אומר שיש לו המון יכולת להכיל במערכת הקטנה הזאת מידע מעבר לכל כלב, שב רגע, בחיית אחי, שב רגע. מעבר לכל כלב אחר. מעבר לזה, אסטרטיביות. אסטרטיביות שלא באה לביטוי בצורה אגרסיבית, אלא בצורה הערכתית. בצורה של שליטה שהיא באה מערך. שהוא מנהל את הלהקה שלו, שהוא מנהל את הלהקה שלו מתוך ערך. זה אומר שהוא לא צריך להכניע אותם, הוא לא צריך להרוג אף אחד, הוא לא צריך לכסח אף אחד. אלא אם כן, המצב הוא קיצוני, וזה הפתרון היחיד שהוא יוכל לתת לו בתור בעל חיים ולא בן אדם שהוא יותר אינטליגנט מבעל חיים. שב רגע, נו. שב. מעבר לזה, תפקידו של אייל הוא לשדך בין הכלבים. הוא לשדך בין הכלבים, ברגע שאני מכניס כלב, הוא זה שיחליט וייתן את המידע ללהקה, בזכותי שאני מעביר לו את המידע, כן? ובזכות זה שיש בו מידע שקשור להנהגה, כן?
אפשר לראות את זה לפי הישיבה שלו, לפי השלווה שלו, לפי הנחת שלו. אנשים מסתכלים, אנשים מבינים מה קורה פה? כן. לפי השלווה שלו, שזה אלפא. מה זה אלפא? מנהיג. אני מנהיג. כולכם תרוצו, כולכם תעשו רעש, כולכם תקרקרו, אני אשב ברגוע שלו. זה המנהיג. מעבר לזה, יש את מנשה, נכון. מנשה הוא חלק ממנהיגי הלהקה שתפקידו הוא לשדך בין הכלבים לבין האנשים. אייל אוהב אנשים, אייל אין לו בעיה עם אנשים. אייל, איפה הוא הגיע עכשיו? זה רק אמרתי... שמע שדיברת עליו. אלוהים, מה אתה אומר את השם שלו? אייל, איפה הייתי? מה אמרתי? אוי ובוי לי. המנשה שהוא משדך בין האנשים לבין הכלבים. אייל פחות שם עין על הנושא הזה, הוא יותר שם עין על כל החבורה הזאת שנמצאת פה, ומעבר לזה לכל החווה הזאת. לפי איך שאייל שולט בלהקה שלו, כן, בהדרכה שלי כמובן, אם אני אתן לו לבד עדיין חיה, ומתי שהוא ירצה תמיד לשלוט, ומחידו יקסח את כולם, ובמיוחד את מי שנסה להיכנס לו בין הרגליים. אייל, הוא היה כלב קרבות, בנוסף לזה שהיה כלב קרבות, זה כלב שלמד תקיפה וידע תקיפה, כלב שבמשך 8 חודשים אף אחד לא יכל להתקרב אליו חוץ ממני, כלב עם המון צלקות על הגוף שלו, כלב שעבר המון המון קרבות, כלב מקצוען בקרבות, ובזכות זה לצערי הוא היה מאסטר בקרבות והיה כלב תקיפה, היום שום דבר לא מאיים עליו, ובזכות זה הוא יכול להיות מנהיג, בזכות זה שהוא עבר הרבה לצערי ויש לו המון ידע והמון ניסיון והוא שרד ויש לו את היכולת יותר מכל כלב אחר להעריך ולהבין את המקום שלו, והוא גם, הוא נברא, הילד הזה נברא מנהיג. אנשים נולדים מנהיגים, יצורים נולדים מנהיגים, זה מנהיג. כמו גלעד זיכרונו לברכה, כמו דודי דו זיכרונו לברכה. זה מנהיג. זה מנהיג אמיתי. יאללה רם ודן! אורגינל זה מנהיג אמיתי. תפקידה של הלהקה המשקמת, להשרות שקט בכל המקום הזה בשביל שאני אוכל לדבר איתכם בלייבים. התפקיד של הלהקה המשקמת הזאת היא למלות כלבים אחרים באהבה שלא קיבלו אהבה בחיים שלהם. התפקיד של הלהקה המשקמת הזאת היא לנצל כלבים שאין להם יותר לאן ללכת ותנווט אותם לתפקיד מסוים. התפקיד של הלהקה המשקמת הזאת היא לכוון את אלה שיושבים פה בכל השיקום הזה וצופים עליהם כל היום מתחרקשים עם אנשים ומלמדים אותם שהתמונה של אנשים נוגעים בכלבים היא תמונה טובה ושאנשים נוגעים בילדים זה תמונה טובה ושיובל אומר חלס, אז גם הם יודעים שזה חלס. תפקידה של הלהקה המשקמת היא לשדר לכולם מלא מלא מידע, מלא מלא מידע שאני בתור בן אדם אחד לא יכול לעשות את זה אלא רק אייל והלהקה, כי הם מדברים מיקום לא טוב. חברים, אתם יכולים לרשום פה במשפט קצר איפה הוא עצר, אבל... תראו בא איתנו איזה דחקות! לא, הוא קלט. כן, אני אנסה, אני יכול, אתה רואה? רואים משהו? שומעים משהו? מישהו? יש צפיות? חברים, כן בטח, לא, אנשים פה איתנו. האם אני מדבר מידע לא מעניין? בבקשה לכתוב, כי כן חשוב לי שאתם תתמלאו במידע כן מעניין מחוץ מלשמוע את יובל ואת הכלבים. יש איזה שמירה בלילה או שסומכים על הכלבים שיגיבו? חבר, יובל פה זה השמירה, זה מה שאתה רואה, השומר. מה, אף אחד לא מבין שאני חי איתם? אני לא יודע, כל הזמן, תמיד יש את השאלות האלה. חבר'ה, אני חי פה. כמה זמן? אין, המקום לא נפתח ב-8. נסגר ב-12 בצהריים. יש פה, לא רוצה להגיד את המילה, יש פה מישהו שעושה את מה שצריך, בסדר? הוא 24 שעות פה. אני משועבד למקום, אני בניתי את הבית סוהר של עצמי בחיים שלי. זה הבית סוהר שלי, 19 שנה. תשמע, אנחנו במקום טוב, כולם אומרים שומעים, רואים, אין שער בדיוק פה, לא נזוז. כן, המשפט האחרון שאמרתי על אייל. חברים, איפה הוא היה בהקשר של אייל? אתם זוכרים להגיד? אם יש פה שאלות, שנייה אחת אני אסתכל למעלה, אולי גם אולי יש פה איזו שאלה. זה תפקידה של הלהקה המשקמת. כן, בגדול. יש שם מידע שאני לא יכול עכשיו לאלף כל יום כלב, חבר'ה. יש לי פה שיטה. שיטה. מה השיטה אומרת? השיטה אומרת, תלמד אחד, כולם ילמדו. מעבר לכל אחד שנחד על הקרבות,
ואחד נשך, ואחד תקף, ואחד הרביצו לו, ואחד צרפו אותו, ואחד היינו צריכים ברזל אותו בגלל שקטעו לו את הרגליים, ולא יודע מה הולך פה בכל ההצגה הזאת. אתם רואים את החבר'ה פה לכם יושבים ו... אתם צופים בנו, אנחנו צופים בכם. חברים, סתם, לא הבנת, אה? חברים, יש לכם שאלות, אני אשמח שתשאלו. אנשים עוד רוצים לקבל מידע, הם רוצים לראות אותנו מאכילים ביחד את הלהקה שלהם, מה אתה עשיתי שפגעת שבוע שעבר? כל ההאכלה זה חגיגה שם? יש אם יש מי חבר שרוצים? רוצים, רוצים, אני ראיתי שכמה ביקשו גם כן לראות את ירון. יאללה בוא נראה, חדש שם. אני מקווה מאוד שיהיה פנות על... שלום איסי, שבת שלום איסי. שלום איסי. אנשים רוצים את הכלבים, יובל. אוכל. כלבים לא יכולים לדבר. אתה רוצה? קח תדבר אתה, אני עובד לשם שק. יובל? לא, אני אוריד שק. אבל למה? אבל עזור כבר, בגילך. ככה, חבר'ה, אם אתם רואים ומסתכלים, הם מבינים שהם הולכים לאכול. אנחנו לא הודענו כלום, אנחנו חוץ מלדבר על זה, וקצת לעשות איזה צחוק שתיים, לא עשינו כלום, תוך שנייה, בום, האנרגיה עלתה. ככה עובד המקום הזה. די, תרגע! זה קיבל אוכל, זה לא עזר אבל. זה אף פעם לא יעזר. ופה יש אחד. חכה, אני אלך להביא משם. תלך לשם כי ילך לך הקליטה. תלך ללהקה שעובד. אני בינתיים יורד. נביא את השק. עוד אחד. איפה נועה? נועה? נועה, יפה, נועה שואלת איפה נועה. נועה כרגע אנחנו יורדים ללהקה שלה להביא להם אוכל. בן כמה? אייל. אייל בערך בן 7, משהו כזה, באזור הזה. אני אשאל את יובל עוד מעט. בואו נראה אם יש עוד שאלות. בן כמה הילד הכי בוגר בחווה? זו ילדה והיא בת 15. אתי, כבר אמרתי שאין עלייך. טי-טי-טי-טי-טי-טי יובל חי, נכון עד שהוא חי חברים, יש לכם שאלות מעניינות תשלחו ואני ממש מנסה לזכור איפה מנשה? מנשה לפני כמה דקות בדיוק היינו לידו אדיר, אני תאמת מאמין שזה יותר מניסיון אישי, הבן אדם חי 19 שנה עם כלבים אז אני מאמין שתעוברים מזה ניסיון, כן כן, הרבה אוכל, זה שק אחד, ובא לך להביא עוד שק כל שק זה בערך 10 קילו זה ירון, כן, למי ששאל ירון, עוד רגע, ירון. נו! הם גם כן קולטים שהם הולכים לקבל אוכל. זאתי נועה, נועה ששאלת איפה נועה, אז הנה נועה, נועה. שמעת? נועה שאלה איפה נועה, אז אמרתי לה, הנה נועה, נועה. לא יודע, נועה שאלה איזה נועה. כן, אבל גם כן נועה שאלה. אתה מבין? זה טינקרבל, נועה. זה טינקרבל שלנו. מי הכלב הכי ותיק יובל כרגע אצלנו? אתה איתי? קצת אני נכנס הכל בקצת הזה כן, הכי ותיק תמי, נכון? די, ירון! אי ומסי. תמי ומסי. כן, צדקתי. נכון? תמי ומסי. כן. זה לא טוב, אתה יודע. מה זאת אומרת לא טוב? כן. זה גרוע. טוב, נתנו לך הרבה שנים. ירון! איך ירון מבסוט. איפה לבנה? לבנה! לבנונית! היי, בתוך הבית, די. שלום שמואל, הנה שמואל היפיוף. ג'יזל. היי!
ירון הגבר, ירון חכה חכה. אפשר לעזוב. זהו, עזבתי. ירון הגבר, אוהבים את ירון, אתה יודע? יובל, יוצא להם לריב בזמן האוכל? תלוי בנו. תלוי בנו. מה זאת אומרת? תלוי בנו. אם אנחנו ניכנס במהירות, ואנחנו נמהר, כמו בלייב הקודם, טק טק, הכל היה מהר, מה הם עושים? מגיבים במהירות. עושים סטרס. מה עשינו הפעם? הכל לאט לאט. פתחנו, השאר. נכנסנו, התקלנו עליהם, דיברנו איתם. אדיר. נכון. לאט לאט נכנסנו לפה. כן. הכל לא היה מהר, בלי רעש. עם רגועים. אני עם השק בין הרגליים. מה אני עושה? אני שולט ביצר ההישרדות שלהם. הראשון. בין הרגליים. מי התקרב כפה? ירון הגבר. בסדר, אבל אף אחד עכשיו לא עצמו בקורת חסד ולהתחצה בעניינים. נכון. אתה יודע לעשות את הרע. למה? אני שולט. הבנת? כן. לא צריך לצעוק, לא צריך שום דבר. אם יש מריבה, כן, עושים שפגעת. אבל זה מעבר. זה מה נכון עכשיו אני מציג לכם. זה מה נכון. הכל לאט. כמו שמקלבים כלב חדש לבית, אני אומר לאנשים, 3 ימים, תנו לו להקל מידע. עזבו אותו, אל תדרשו ממנו, אל תתארו לו, שום דבר, תנו לו לשבת. להתאקלם, לקלוט, נראה ג'יזל החזיר. ג'יזל. תחילה. נווה, יובל מעבר לזה שהוא חי פה. אין לו יותר מדי, הוא חי פה, בגלל זה הוא זוכר. זה החיים שלו פה. רגע, נועה, מי? נועה. נועה חדשים, חברים, זוכרים אותם? ירון הגבר, נועה חוצפנית, שהיא מתוקה גם. עדיין אף אחד לא בא לאמץ אותה. מצילים. תבואו לאמץ, כפרה עליכם. אם לא תבואו לאמץ, איך אני אצילו? זה קטע כזה. אין יחס בין מה שמצילים לעומת מה שמוציאים. אבל תבואו לאמץ. תנו להם בית, נו. מה, זה לא הרבה, זה לא עכשיו עניין. הם לא עכשיו תינוקות כבר, שהם צריכים יותר מדי יחס. הם צריכים בית חם. יש פה אנשים שלא מכירים כלבים. שאולי תאהבו בהם. עדי, אני אשמח אם יותר תפרטי את השאלה. מה קרה? כלום. היי, ירון הגבר. כמה רוטוויילרים יש פה בערך? כמה יש לנו? איזה 10 רוטוויילרים. די עם רוטוויילרים. רוטוויילרים זה מערכת אחרת לגמרי מפיטבול. רגע, ירון הגבר. יאללה, מה אתה? גם מי שיכול להחזיק את הכלב הזה זה טיפוס מסוים של בן אדם. פיטבול זה כמו מזדה, הוא עממי. כל אחד יכול להסתדר עם פיטבול בגישה הנכונה. רוטוויילר צריך חיבור. יש פה קטע, המערכת שלו יכולה להכיל המון מידע שכלב אחר ברגיל לא יכול. מישהי שאלה אם יכולים להסתדר בבית בלי חצר. חד משמעית. נו ברור, מה זה פיטבול הוא הכלב הכי מבוייח? קצת שיש. רק תני לו מיטה, רק תני לו סמיכה, רק תני לו פוך, אני ישן בלילה עם כל המונים עליי. כולם אמיתי על הסמיכה, אפילו עם חם. זה לא משנה, למרות שנעים פה בלילה. יובל, כלבים מסתדרים עם ארנבים? אתה צוחק, אה? לא, שאלה אמיתית של בן אדם. בסדר, אין בעיה. אני לא. יודעים וכולם מכירים. רגע. לי היו שתי חולדות, אמא ובת. חולדות. לא משנה. אוקיי. והם היו חיו עם חיים, ועם גיל זיכרונו לברכה, ועם סומסום, ורק גלעד לא. אתה מבין? כן. כן, אפשר. תלוי מאוד מאוד בכלב. נקודה. ארנב? הוא לא מהם על הכלב. אבל הכלב, יש טיפוס מיוחד שכן יכול להסתדר עם הכל, ואני מאמין שעכשיו אנשים מסתכלים ואומרים, וואלה, מה לי יש? נכון. היי וואה. אמת. יובל דיבר בתחילת הלייב על יהודה. בגדול, יובל דיבר. תראה את ברווזה. ברווזה, למשל, חושפת על החיים שיניים, וברווזה מספיק שאתה מאיר לה, והיא נרגעת. זה אומר שהיא תגיע לבית, היא תהיה חוצפנית פי 20. אוקיי. אתה מבין? בגלל זה חבר'ה שאני אומר שיקום,
לא מדובר ביום יומיים, זה תהליך. להכניס להם מידע חדש. פה היא עושה שיניים, אצלכם בבית, תעשה לכם בית ספר. פה היא לא תעשה כלום, הכל יהיה בסדר. אני מקווה שאני לא משעמם אף אחד, ואני מקווה שאנשים שצופים נהנים להעביר איתי את ערב שישי, שאני בהמון שנים מהחיים שלי בחירה, וכתוצאה מזה שלא היו את הדברים האלה ולא היה אדיר, אז הייתי עושה לבד איתם, ועכשיו כולם שותפים, וכן, אולי זה שמה גנוב לאנשים, אבל אותי זה משמח מאוד. מה זה מגניב, באמת מגניב. גבי, רוב הקעקועים של יובל זה... לא יודע, שאל כמה פעמים. רוב זה כלבים שלו, שהיו. כלבים שלי זה המצבה שלי. המצבה שלי? סתם. עזוב, עזוב. מה זה זה? הקעקועים שלי זה מי שאני. זה הדרך חיים שלי. זה סימנים שיש עליי. אני מת על קעקועים. זה התחביב שלי. כל בן אדם יש תחביב, אלוהים הדביק לי תחביב הזה. למה? אני לא יכול להחזיק את זה. מחיי חיים אחרים. מישהו אמר איפה הכלבה שבורחת כי רוצה יחס. מי זה? מדבר על דלית? רגע. פעם כל... מי כתב את זה? מי? איך קוראים לבן אדם שכתב את זה? שנייה אחת אני אראה. אליקו. אליקו! כן, אליקו. אליקו, שלום. נעים מאוד. כן, אתה צודק. היא רוצה יחס. אבל את היחס שהיא תקבל, היא תקבל בדרך שלה. כי בדרך שלנו, אנחנו נהפוך אותה ליותר פחדנית. היא אחרי 3 שנים במקלט. חושך, לא ראתה כלום, כל חדש לה. פה היא רצה סביבנו, אנחנו צריכים להגיד תודה שהיא עוברת לידינו. פעם היא הייתה עומדת למטה ורצה ככה. תודה ברווזה! תודה! בני! בוא לאבא. בנימין. בנימין. בוא. תראה, תראה איך נפלא איתה לצלחת. תראה. בני! יאללה. שלום. שלום. חר, חר. יאללה. יאללה. בני! ראית הלך? הנה, הלך לצלחת שלי. טוב, לא חסר צלחות. חזיר. זה מנהיג, רוצה יחד. איפה היינו? חכה, דניאל, אם את מוזמנים להכיר את כל הסיפור מההתחלה עד הסוף, יש בערוץ היוטיוב שלנו כלבים בשר ודם, נכון ככה קוראים? זה סרט יהודי של יובל, והכל... אליקו. אליקו, הכלבה הזאת, הדרך היחידה לשקם אותה, זה לתת לה לזרום לבד אלינו. לתת לה לזרום לבד אלינו. פעם היא לא הייתה מתקרבת. היא הייתה רזה מאוד, היא מתרחבת. הכלבים גם משתפים פעולה והפסיקו לי לרדוף אחריה. וזה הדרך היחידה להוציא אותה מהשוק הזה שלה. יש כלבים שעוברים ו... אתה לא תעשה לי פה עכשיו את זה! אתה שמעת? בואי נע! איזה פוץ! הוא מבסוט, הוא לא... יובל, מה החלק הכי מאתגר בשיקום כלב? מה קרה? מה החלק הכי מאתגר בשיקום כלב? מאתגר? כן, לא היה מישהו שאל, זה נראה לי שאלה מעניינת. בסדר, מאיזו בחינה? מה מאתגר? מה זה מאתגר? לי, מאיזו בחינה מאתגר? חושב מה הקושי, כאילו מה הקושי הכי גדול? השאלה הזאת, אני אגיד לך מה העניין עם השאלה הזאת. אנחנו חבר'ה מצילים בעלי חיים, אין פה משהו מאתגר. שום דבר לא מאתגר. מה מאתגר מבחינת התנהלות של כלב ובן אדם? מה לה, להעביר אותו ממצב אביק של... להעביר אותו ממצב אביק שהוא שונא... מפחד, תוקף, המצב שאוהב. זה מאתגר אותו. גבי שואל אם כלב תקף אותך פעם. גבי שאל. תקפו. תקפו חברים, אני תמיד אומר את זה. חברים, לעומת השנים שאני עושה את זה, בוא נגיד למלות מינר אסור לי. בסדר? אבל כל ביס, בגלל טעויות שלי, בצבע. אופיר, מה זאת אומרת איך נאכיל אותם ככה בחורף? אנחנו לא בסיביר, לא תמיד יש. רגע, לא, אבל מה קשור? אוקיי. קודם כל פה יש מחולה, יש להם בית גדול, סגור. אנחנו עושים להם גג, מקורי חבר'ה, הוא צודק בשאלה שלו. הכל משתנה בחורף.
זהו, אל תדאגו, יש להם מחסות בחורף פה, הכל מסודר, והכלובים בונים, בתים יפים, נרים פרויקט יפה על איסוף פנים ומבודדים, שיהיה להם בידוד לחורף, נעשה להם טוב, חזק, יפה, ונוכל להציל כמו שצריך, כלובים גם בחורף, לא לדאוג. כמובן בעזרתכם, כן, זה אנחנו ביחד, אתם יודעים. אני משתף אתכם בהכל, הבנות, אני יודע שמעלים פוסטים כל הזמן על מצב החווה, על מצב התרומות, שאנחנו כל הזמן עושים תרומות, ושאנשים, אני מקווה מאוד, ממשיכים בהוראות קבע גם של 5 שקל ושל 10 שקל ושל 15 שקל, שזה היכולת, שכאן אנחנו לא צריכים להציג כלבים עדיין. פתי אומרת שאתה רומני טיפוסי. מה אני? רומני טיפוסי. שפע פרש. יובל, מי המעניק של הלהקה הזו? בני. בני. הנה בני. זה ראש הלהקה של הלהקה הזו. בני, אלה טוב בני. כמובן, שים לב, אמנון לא בא לאכול. תופסת נעליים, לא בא לאכול. שים לב, אני לא בא לאכול. אמנון! אתה יודע איפה? אמנון. בוא, אמנון. קטן. מה זה הקטן הזה? שמואל, יאללה, בוא אמנון, בוא תגיד שלום. בוא, אמנון. בוא. אם הוא לא רואה את שמואל. ראית? הוא לא רואה את שמואל, הוא עובר עליו כאילו תעזוב אותי, מי אתה? הוא מדבר איתך, מחר אני מדבר איתך. אמנון הגבר. שלום. הלו, כן. היי, ירון. בוא, בוא. הנה בא, בוא, עושה ברמה. חיים! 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 זה אומר שהחזירי בר עוברים. עם חיים על העמדה. טוב, אז חברים, שיהיה לנו שבת שלום. עם חיים צועק, זה אומר שהחזירי בר מגיעים, והתנים, ועוד מעט תכנית פורש, ויש בזה 400-500 תנים על הוואדי, אז הם עושים לנו פה חגיגה. גם הגיע שבת. ואני אברך אתכם, את אנשי המושב פה המדהימים שמקבלים אותנו בברכה ועוטפים אותנו בשבת מהממת. ותודה רבה על הכל. ואמן תמשיכו עם הוראות קבע. ואמן תמשיכו לתרום ולשתף ולשתף ולעזור. כי אני יכול להציל עוד כלבים. וכמו שאתם שמים לב, ירון הגבר, ירון הגבר! אנחנו מצילים כלבים. תודה. וכמובן, אני מבקש לשים לב חבר'ה. אנחנו מעלים פוסטים חשובים מאוד. על חבר'ה שיבואו להתנדב, חבר'ה מקצועיים. למה מקצועיים? כי יש פה דברים ספציפיים שאני צריך שיעזרו לי איתם, ורק אנשים מקצועיים יכולים לעשות. מעבר לאנשים שבאים לעזור בדברים אחרים שיש מלא, אני מדבר על חבר'ה מקצועיים, שיודעים לשיפוצים, ויודעים לרתך, ויודעים עצים. אני מבקש לכם לבוא לעזור, כי אני ממש צריך אתכם. החורף מתקרב, אני לצערי לא יכול ללכת לעם, אני עובד כמו הנמלים, אז בבקשה תעזרו לי. תודה רבה. שבת שלום, אני אוהב אתכם מאוד, ואני מקווה שנהנתם. שבת שלום חברים.